בזמן ההפסקות שלי אני רוצה להציג שיתוף פעולה שאתם עושים בחברת אתר פלוס ולהציג את ידידה מאתר פלוס, אז שאלות תתפסו אותי מחר. הצורך בפתרון תפור, מערכת הלמידה של מערכת ההכפה היא כמובן רכיב קריטי במערכת ולכן פתרון תפור אצלנו הוא היה הבסיס להכל. שיטת הוראה הוא מערכת ההכפה לימוד עצמי, יש עוד הדרכה רגילה והנחיה רגילה והנחיה מוגברת, אבל בעיקר הנחיה מתוקשבת. מרכזי מרכזי ההוראה שלנו יש צרכים מאוד מאוד ייחודיים, כל אחד במחלקה שלו ובקורס שלו, והם הביאו את זה לצרכים האלה בפנינו, וגם שאלנו אותם. המערכת הישנה אופוס פותחה בבית במשך כמעט עשור, אולי אפילו יותר מעשור, ולכן היה מאוד חשוב לנו ללמוד מההצלחות של המערכת הישנה ולהשליך אותה על המערכת הישנה. מה זה מבחינתנו פתרון תפור? אז קודם כל, אנחנו צריכים ללמוד את הצרכים של הארגון, בין אם זה סטודנטים, מנחים, מרכזים והמדיניות של האוניברסיטה. יש המון מרכזיות מאוד מעניינת לאוניברסיטה. אצלנו זה לא מרצה, זה מרכז הוראה, וכל מיני היבטים נוספים שצריך להתייחס אליהם. לא לקחת שום דבר הוא כמובן מאליו, אמנם הוא נוצר אותו פתוח, אבל זה הותקן ב-50,000 תקנות סביב העולם, אבל אנחנו כל רכיב שהכנסנו למערכת, בדקנו אותו, התייחסנו אליו ונגענו בנו בכל הצדדים לראות איך הוא מתאים לנו ואם אנחנו צריכים לשנות פה משהו. מאוד חשוב שעושים שינויים זה להסתכל קדימה, מכיוון שאנחנו רוצים לעבור למודל 2, אז כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו מסתכלים מה יהיה במודל 2, ואז האם אנחנו צריכים להרחיב או להקטין את השינוי בהתאם. כמובן בודקים בקהילה, הקהילה של מודל היא עולמית מאוד חזקה, ולכן ניתן לקבל הרבה מאוד עזרה הן בפורומים והן מתכנתים בעולם. יש כ-400 מתכנתים שעובדים על הליבה של מודל עולמי, והם בהחלט יכולים לעזור ועזרו בהתגלבות. וכמובן, כל שינוי שעושים צריך לבדוק את ההיבט שלו, שינוי בליבה של המערכת, כי כשמשנים את הליבה של המערכת, יגיע איזשהו עדכון או גרסה חדשה ויהיה מאוד קשה לעבור. אלה הם דברים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. קצת לגבי התעדוף, כשאנחנו מאפיינים מה נכנס, לאו דווקא לפי סדר של חשיבות, אבל מה נכנס למערכת השיקולים. אז קודם כל ההוראה בקורס, אם אנחנו רוצים לשפר פעילויות, רוצים לשפר משאבים, למידה באתר הקורס. פורמט הקורס עצמו, יש לנו גרסה אחת של פורמט הקורס, ואנחנו רוצים להמשיך עם הרבה מאוד גרסאות ולשפר את הממשק שלנו מאוד מאוד. תפעול האתר, למרכז ההוראה, כלים שהוא יכול להשתמש בהם בצורה מאוד נוחה לנהל את הקורס שלו, מעבר למה שיש במודל, שזה יחסית בסיסי. תפעול המערכת, שזה כמעט ואין במודלים בכלל, יש לנו 700 קורסים, אלפי סטודנטים, ויש לנו מנהלת תפעול אחת. אז יש לה המון כלים במערכת הישנה, אנחנו רוצים לתת כלים למערכת החדשה. וכמובן, תשתיות, המערכת שלנו היא קריטית, ואם תקופת מבחנים של אוניברסיטה הפתוחה, המערכת נופלת, אז... פיתוחים חדשים, כמובן שאין זמן לעבור עליהם, אבל אני אעשה מאוד מאוד בקצרה את הצד הימני, שהוא היותר מעניין, פורום חדש. שתכף נראה אותו, הסבת נתונים מאופוס מערכת השנה למערכת חדשה, תהליך שלם של העתקת תכנים מסמסטר לסמסטר, ערכת נושא חדשה, תים, דף שער של מודל, פורמט קורס חדש, פעילויות נוספות שהוספנו, כל מה שקשור למפתחות להרשאות, בלוקים חדשים, ממשק שמחבר הוראת וידאו עם צ'אט, ודף רשימת קורסים חדש, צריך לראות, נוכל אחר כך לראות מי שירצה באתר במצגת, שער המערכת. שער המערכת כרגע אני נכנסתי בתור אדמין, אז אני רואה את זה ככה, אני רואה רשימה גדולה של הקורסים שיהיו בסמסטר הקרוב. דברים נחמדים שהוצאתי, למשל כאן בלוק מחוברים שמראה לך בשער של מודל מי מחובר בכל אחד מהקורסים מהאנשים שאתה לומד איתם. דף רשימת קורסים, בעתיד, כרגע יש מעט, בעתיד יהיו כאן 700 קורסים ולכן צריך איזשהו מנגנון למעלה של חיפוש דינמי, אז אם אתה כותב שם של הקורס, הוא תרמתי נפתח, הוא עושה כאן איזשהו ריצה מהירה. שהכל מה שאני, כל מה שאני מראה לכם בהיבט, זה ממשקים, בעת האפיוני החשיבה היא על הלומד, על המלמד ועל התפעול של המערכת. גולת הכותרת, או הדבר הכי מעניין, זה דף הבית של קורס, זה הליבה של כל קורס באוניברסיטה, אז יש לנו אזור הודעות, המרצים, המרכזי הוראה מאוד מאוד פעילים באזור ההודעות וכותבים לסטודנטים, משאבי הלמידה, סקשונים במודל, אזורים, לשוניות, כל אחד קוראים את זה בדרך אחרת. והצדדים זה הבלוקים השונים שהוספנו. שבעצם המרכז זה עיקר, במרכז יש את עיקר הלמידה. אם אנחנו פותחים אחת הלשוניות, הן נפתחות, אז אנחנו רואים כאן קורס בחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי, וכמובן שמרכז ההוראה יכול לעשות את זה יותר יפה, להוסיף תמונות, להוסיף הרבה מאוד משאבים ופעילויות. אם נפתח את צד ימין, אנחנו נראה בלוקים מערכתיים של האוניברסיטה, שנכנסים באופן אוטומטי לכל הקורסים, שזה פיתוח של הסמסטר הבא, הקרוב.
שיש גם את חוברת הקורס, הפעילויות, בלוק מסוים למפגשי וידאו. ואז אפשר לשאול, גם פה אתה יכול לעשות קישור למפגשי וידאו, למה אתה צריך בלוק ייעודי לזה? אז שוב, הגישה היא של לקחת את הדברים החשובים במערכת, שזה הוידאו אצלנו במקרה הזה, ולתת לו הדגשה, לתת לו בלוק משל עצמו. אז זה לגבי צד ימין, שזה צד שהוא מערכתי ניהולי, וצד שמאל זה צד יותר אישי, אז יש לו הזדהות, מי נמצא כרגע, מסרים אנשים שאני מהקורס שלי, מי נמצא כרגע באתר שאני יכול לעשות איתו איזושהי אינטראקציה, שלא תרגיש לבד בקורס שלך, עשינו את זה שהוא יראה לך קודם כל אנשים מקבוצת הלימוד שלך, ואז נקרא לקורס, כי יש קורסים של מאות אנשים, התחברות למערכת הלוח שנה של האוניברסיטה, ושאר הקורס. המושג School of Death, למי שמכיר, במודל, משאבי הלמידה במודל, אחת הבעיות של מודל שהם נורא ארוכים, אתה יכול לעשות סקרול לנצח. יש המון המון דרכים באינטרנט שפותרים את זה, אנחנו לקחנו איזשהו פורמט קורס קבוע ושינינו אותו, והתאמנו אותו לצרכים שלנו, כאשר בעצם כל אזור נפתח ונסגר, ואז הסטודנט והמרכז יכול להתמודד, להתמקד רק בתכנים שהוא רוצה. אז נגיד נפתח את אזור אבא, אז אנחנו רואים כאן נגזרות. באזור נסגר. הפורום. הפורום במודל כברת מחדל הוא פורום שכל נושא בו, כל דיסקשן הוא בדף נפרד, ואנחנו רוצים שהכל יהיה ביחד לטובת הלמידה. אז לכן אנחנו רואים פה בעצם את כל השרשורים, את כל הפוסטים מקובצים, עם הגדרה של צעירים, ולפתיחה של אחד מהם רואה לנו גם קצת להכנסה של נושא חברתי, כרגע זה ממערכת שלא היו תמונות, בעקרון הסטודנטים ומרכזים. מתחילים לעלות תמונות, אז אנחנו רואים שהשרשורים נפתחים. ומצב אחר, חלק פתוחים, חלק פתוחים, לעשות את הפורום כמה שיותר נוח להשתמש בו, כי באוניברסיטה הפתוחה הפורומים הם הכלי המשמעותי לעבודה. הסטודנטים שואלים המון המון שאלות ומנחים אופן תמונות. פעילויות, הוספנו מספר פעילויות מהמונות, אוספי קבצים, אוספי קישורים ואוספי הקלטות, שהיה שיתוף פעולה שעשינו לחברת יעדת פלוס פלוס. שהרעיון אומר כזה דבר. בסיס הנתונים של מודל אפשר, מי שמכיר פעילות בסיס נתונים, אפשר לשחק איתה ממש לבנות כאילו בסיס נתונים הוא דבר אקסל של עצמך, עם רשומות ושדות משלך. אנחנו אמרנו לדבר 300 מבקצים, אנחנו לא נבקש מכל אחד שיעשה אוסף הקלטות ויכניס את השדות בעצמו, ולכן כשהוא פותח את האוסף הזה, אוטומטי הוא מקבל את כל השדות כברת מחדל מוזנים מראש, וכל מה שנשאר לו זה להזין את הפרטים. בעצם לקחת את פעילות בסיס הנתונים ולהטמיע אותה בתוך בצורה אחרת. כשהתוצר, גם ייצרנו קצת יותר יפה את התוצר, אז בעצם הסטודנטים מקבלים גם חוויה נעימה של הקלטות, של קבצים, של קישורים, בצורה מאוד מאוד נגישה, ולא בממשק גדול של נתונים שצריך לגלול בו מאוד. שידור חי וצ'אט. שידורי אופק המפורסמים, סטודנטים קליקו. הרבה מאוד קורסים, לא כל הקורסים, הרבה מאוד קורסים יש בהם שידורי אופק בצורות שונות. זה מחובר לצ'אט אונליין, בזמן השיעור הסטודנטים יכולים לכתוב, להתכתב עם המרצה, שגם יושב מול מצלמה, מקריא, ומצד אחד יש לו מסך שהוא רואה את הצ'אט ועונה לצ'אט. צ'אט דינמי שנפתח ונסגר, מפתחות. נושא קטן אבל מאוד מעניין למי שמכיר את מודל. במודל יש המון המון הרשאות, מפתח קטן הזה. במודל יש כ-300 קייפביליטיות או יכולות שונות לכל תפקיד, ועל כל פעילות ניתן לבצע המון המון דברים, מעבר לכל מערכת שקיימת היום בשוק. אבל התוצאה היא שאם עושים שינוי בצורה תפעולית, יהיה נורא קשה לנהל את זה. אם יכול לרכז הוראה שינה באיזשהו משהו ואומר לו, עובד לי, אנחנו נלך לאיבוד. אז המפתח הקטן הזה, כשלוחצים עליו, אם בוצע שינוי באיזושהי פעילות או משאב, פותח חלון שמסביר מה קרה בחלקיבה על הפעילות הספציפית הזאת. כלומר, אנחנו רואים שפה יש מצב של קבוצות נפרדות, וגם ניתנו הרשאות חריגות. מי אלו הרשאות חריגות? אז אנחנו רואים שסטודנט קיבל הרשאה אחת, ואנחנו בלחיצה נוספת, הוא יוכל לראות מה בדיוק קרה כאן השינוי, ואנחנו רואים במקרה הזה שנתנו לסטודנטים לבדוק משימות. אוקיי? אז גם המרכז יוכל לשלוט בצורה טובה בקורס שלו, וגם אנחנו ברמה תפעולית נוכל לקפה את המערכת בצורה מוכרה. שזה מתקשר להתחלה של מה שדיברתי על הנושא של האפיון, של למה עשינו את זה, אז שוב, הלומד, התפעול והמערכת. ניהול פריטים, יש בלוק מס אקשן שאפשר לקחת אותו מהאינטרנט, אנחנו שואבים הרבה מהאינטרנט שעושים הטמעה, שפותח בעצם ליד כל פעילות ומשאב במודל איזשהו צ'קבוקס שאתה יכול לקחת ולסמן ואז לעשות איתו כל מיני דברים. כרגע זה להזיז אותו בין לשוניות, בעתיד אנחנו רוצים, יש לנו כל מיני רעיונות מאוד מיוחדים כמו לקחת הרבה מאוד פעילויות ולאחד אותם ביחד למשהו אחד, או לפרוק אותם ביחד, לפזר אותם לתוך לשונית אחת.
שוב, בנושא של תפעול האתר בבית המורה, במקרה הזה. העתקת תכני הקורסים, מה שאתה מתכוון להגיד, זה קרה בדיוק, זה קרה אתמול, כי תכף מתחיל סמסטר חדש. מרכזי ההוראה שהיו בפיילוט של הסמסטר הזה, קיבלו את הטופס הזה ובעזרתו יכולים לבחור איזה פעילויות ואיזה משאבים, והאם לצרף פריטים, והאם לא לצרף את הפריטים, ולהעביר אותם לסמסטר הבא. שוב, זה תפעול ופדגוגיה של הקבלו, זה תפעול של המורה. ניהול מערכתי, הבלוקים שראיתם בצד שמאל, בצד ימין, בתחילת ההדגמה, נשלטים בהיבט מערכתי, ובן אדם אחד יכול בבת אחת בכל הקורסים, כזה מעט, אבל בעתיד ב-700 קורסים, בלחיצת כפתור, לשנות את כל הקורסים בכל האתרים. ולהוסיף משהו, להוריד משהו, להעלות סקר הוראה, להוריד סקר הוראה, כי קיימים כאלה, אין כאלה מולי. תפקידים והרשאות, אולי... תפקידים והרשאות, הייתה תבלת אקסל מאוד גדולה, במודי יש המון לנו תפקידים, ולכל אחד מהם יש כ-300, או כמעט 300 יכולות שונות. היכולות האלה, למרית העין, בהתחלה לא התייחסנו להם, כי במקרים נקרו לנו זניחות, אבל ככל שהתקדמנו, ראינו שכל נגיעה בהם משפיעה בצורה מאוד מסיבית על המערכת, כי אם זה דלוק וזה לא דלוק, אז ככה אפשר לעשות, וככה אי אפשר לעשות, אז היינו צריכים ממש לחקור אחת-אחת מהם ולכתוב לכל אחד מהם מה היא עושה ואיך היא מתייחסת לכל תפקיד במערכת. מה סטודנט רואה, מה מרכז רואה, מה מנחה רואה, מה ראש החוג רואה, ומה האנשים משוער רואה. תהליך העבודה שלנו בנושא הזה היה תהליך ראשוני של לפני ההתחלה של ללמוד את המערכת, לתכנת, לבנות, אבל אנחנו כרגע נמצאים באיזשהו, אני שמח להגיד שאנחנו בתוך הסייקל הזה שמתחיל מ... אבל אם שאני אנחנו מתחיל, במקרה הזה נתחיל מדיזיין, ואחר כך עושים פיתוח ב-QA, אחר כך code review, בודקים שהכל בסדר, מעבירים את זה לפרודקשן, ואז שוב לוקחים פידבק, וככה הלאה והלאה. אז היום אנחנו כבר בשלב של לקבל את הפידבק, יש לנו פורום של מרכזי הוראה, של אחרי סמסטר אחד שם מעל 100 פוסטים, של בקשות שונות ומשונות, מכל הבעל היד, כולל, אני רגיל בווינדוס לעשות ככה וככה, אני מוצא את זה גם במודל. בקשות מתקבלות, בקשות שלא מתקבלות, אבל אנחנו ערים לכל הבקשות, מתעדפים אותן בטבלת אקסל ומכניסים את זה להחלטות שלנו. הצוות מונה כ-12 אנשים, פחות או יותר במשרה מלאה, ועוד הרבה מאוד מחלק במשרה חלקית, אבל סדר גודל של 12 אנשים, עם הרבה מאוד תמיכה ביחידת המחשב, ושיתוף פעולה עם חברת סטטוס פלוס. של הקשר, אם אתם רוצים, תודה רבה. ואני אביא את המבקשה של ידידיה מחברת סטטוס פלוס, שיציג כמה מילים, כי איתו בעצם עשינו שיתוף פעולה, שאולי מי שמכם אהב את מה שראה כאן, ואמר, רגע, זה מעניין, אבל אני גם רוצה, אז לא חייבים לפתח את זה בעצמכם, מכיוון שאנחנו בקהילה טוב בטוח וכולנו באקדמיה, אז אנחנו שמחים לשתף את מה שאנחנו עושים ולתת את זה בחזרה, אבל לארוז מה שראיתם כאן, לנתק אותו מהמערכת שלנו ולהעביר אותו לזה שזה יוכל להתחבר למערכת שלכם, צריך פיתוח, קצת משאבים, ובשביל זה אנחנו נשתוף אולי נקרא פלוס פלוס. אז ידידיה, מה? תודה רבה. אני מניח שמרבית האנשים כבר מכירים אותנו ומתקשו אותנו. אנחנו חברה שעוסקת בקוד פתוח בכלל ובמודל בפרט. כאשר אנחנו עוסקים גם בתחומי הפיתוח וגם בתחומי התמאה ותמיכה וכל מה שצריך. ספציפית עם האוניברסיטה הפתוחה, עשינו כמה דברים כמו שהציג איתי. אנחנו עשינו חלק מהפיתוחים של האוניברסיטה הפתוחה אצלנו, ועכשיו אנחנו בפרויקט גדול ולא פשוט של לקחת כל פיתוח, לא כל פיתוח, את מרבית הפיתוחים המשמעותיים שנעשו באוניברסיטה הפתוחה, והוצאה שלהם, ניתוק שלהם מהמערכת, כך שיוכלו להתקין את כל הרכיבים במודל 1.9 מהקופסה. ניקח דוגמה את הפורום של האוניברסיטה הפתוחה, שהוא פורום מאוד משמעותי, שנעשו בו הרבה שינויים ביחס לפורום הרגיל במודל, אנחנו לוקחים אותו ומנתקים אותו כך שהוא יהיה פעילות נפרדת, כך שכל משתמש מודל 1.9 וכל גרסאותיו, נוכל לקחת ולהתקין את הפורום הזה כפעילות נפרדת ולהשתמש בו בתוך המערכת שלו. זה לפעמים מורכב, לפעמים מסובך, יש כל מיני אתגרים, אבל אני חושב שזה פרויקט שיכול ליהנות ממנו כל משתמשי מודל בארץ. נשמח כמובן להיות לעזר ולענות בכל נושא, אנחנו יושבים פה בכנס, אנחנו פה איזושהי התכנסות ויש לנו מוכן. נשמח מאוד לשמוע מכם. תודה רבה.